למעלה, למטה, למעלה, זה כל למעלה. כך משעמם אותי לראות אותך כל הזמן, למעלה, למטה, אוף! חבובי, אולי במקום לשבת ולהתבטל, תתחיל גם אתה להתעמל. מתבטל? אני ממש לא מתבטל. לשבת על הספה זה ממש ממש לא נקרא להתבטל? תתחיל כבר להתעמל! אני יושב וחושב. הנה, עכשיו אני בדיוק חושב מה לסטול בגינה. אולי גזר, אולי בטטה. אני עדיין חושב שאתה חייב להתחיל לעשות ספורט. ממש ממש חשוב לגוף ולבריאות לעשות ספורט. מי שעושה ספורט הופך להיות... אני יודע, בטטה! בטטה? מה פתאום בטטה? מי שעושה ספורט הופך להיות חזק ובריא. הבנתי שאני אשתול בטטה. מעכשיו תהיה לנו ארוגת בטטות בגינה. חבובי, אתה יכול בבקשה לענות לטלפון? אני לא יכול. אני בדיוק חושב איפה לשתול את הבטטה. הלו? אולי אני אשתול את הבטטה בגינה ליד ארגז החול? לא, לא, בעצם אולי אני אשתול את הבטטה ליד ארוגת הפרחים. ככה תצמח לי בטטה ריחנית עם ריח טוב. הכל יהיה בסדר, אל דאגה, הכל יהיה בסדר. ביי. חבובי, זו הייתה גלי. היא שוב פעם רבה עם יעל. שוב פעם גלי ויעל. כל פעם הן רבות ומשלימות, רבות ומשלימות, רבות ומשלימות. אוף! גלי הזמינה את יעל לבוא לראות את הדובי החדש שקנו לה. אבל יעל כבר תכננה ללכת לבקר בגן החיות. ואז... הבנתי! יעל רוצה לאכול פיצה, וגלי רוצה לאכול קציצה. לא, גלי רוצה להראות לה את הדובי החדש. גלי רוצה לאכול פרוסה עם דבש? לא, חבובי! גלי רוצה להראות ליעל את הדובי החדש, ויעל רוצה ללכת לגן החיות. בקיצור, הן רבו, והן שוב פעם לא מדברות, והן כועסות. הבנתי! יעל רוצה להראות לגלי את הדובי, וגלי רוצה ללכת לגן החיות. הפוך, חבובי! גלי רוצה להראות ליעל את הדובי, ויעל רוצה ללכת לגן החיות. למה אתה לא מבין? אמרתי לך כבר, הראש שלי עסוק במשהו חשוב. אני חייב ללכת לשתול את הבטטה בגינה. ביי. גלי ויעל חברות ממש ממש טובות, אבל הן כל פעם רבות. זה בסדר שלפעמים רבים. מה שחשוב זה שתמיד נשארים חברים. לא מרביצים ולא מקללים, פשוט קצת כועסים. יש לי רעיון, אני אכין להם ארוחת ערב של פיוס. הן יגיעו הנה, הן יאכלו והן ישלימו. איכלו פירות וירקות, זה בריא לגוף ולעצמות. תסתכלו עליי, אני בריא, כי בכל יום אני אוכל ירקות בריא, כי בכל יום אני אוכל. למעלה למטה, למעלה למטה. או, התחלת להתעמל שאני מתבלבל. אתה ממש לא מתבלבל, אני התחלתי להתעמל. טוב מאוד, כמו שאמרתי לך, ספורט בריא לגוף ולבריאות. ברדינון, אולי תפסיק להתעצל ותתחיל להתעמל? אני מתעצל? אתה גם מתבטל. חבובי, אני ממש לא מתעצל ולא מתבטל. טוב, אני חייב ללכת להתקשר לגלי ויעל ולהזמין אותה לארוחת פיוס. ברוכים הבאים לתוכנית ההתעמלות של חבובי. כאן אני אלמד אתכם לעשות תרגילי ספורט מאוד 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 מיוחדים. למעלה למטה, למעלה למטה. ביי ביי. חבובי, גלי ויעל לא יגיעו לארוחה. הן השלימו. הן שוב פעם חברות, ואני כל כך כל כך שמח.
תגיד, חבובי, אתה שתלת כבר את הבטטה? בטטה? מה פתאום בטטה? שתלתי צנון. צנון? חבובי, צנון זה ממש טעים, אבל אמרת שאתה שותל בטטה ולא צנון. אבל צנון מזכיר לי אותך, ורדי צנון. מה? חבובי! שלום ילדים, זה אני ורדינון. רוצים שאני אצא מהמסך הטלוויזיה והפועל לכם הביתה לחגוג לכם מסיבת יום הולדת ממש ממש מצחיקה? אין בעיה, אני בא. מזל טוב! אז אם אתם רוצים שאני ורדינון יבוא אליכם הביתה לחגוג לכם מסיבת יום הולדת ממש ממש מצחיקה, בקשו מההורים יום הולדת עם ורדינון. אני מחכה לכם, מזל טוב! השם שלי הוא ורדינון, השם שלי